אבא אחד אמר לי, ילד בן 13, הבן שלו אומר לו, הוא אומר לבן שלו, תגיד לי, אני נותן לך הכל ותראה איך אתה מתנהג, מה אתה רוצה לדרוך לי על הראש? הוא אומר לו, כן, רוצה לדרוך לך על הראש. ילד בן 13. דבר כזה רבותיי, בימים שלי, הוא היה מחבק תקיר חזק מאוד למשך ככה, לאן הגענו? דור מטורף. זה דור אחר לגמרי, שתבינו, שאנשים יבינו אחת ולתמיד. השיטה של כוח היום, זה לא זה. היום כתב האדמו"ר מפיאסצנה בספרו חובת התלמידים, שהילדים של היום, אדמו"ר מפיאסצנה זכותי הגן על כל ישראל, הוא היה אדמו"ר בשואה. הוא היה אדמו"ר רק של ילדים קטנים. הוא אמר, אני לא רוצה חסידים מבוגרים. מה, אני אחנך אותם כבר מאוחר, אלה עקומים. אני רוצה מגיל קטן. היו באים אליו אנשים מבוגרים מתים שיכנס תחת חסותו של החסדים שלו. לכו, רק ילדים. יש לו ספר חובת התלמידים, חובת האברכים. יש לו, הוא כותב בספר חובת התלמידים. הוא כותב ככה. בדור שלנו, הילדים ממהרים להביא שכל יותר מכפי גילם. הם מבינים הרבה יותר ממה שילדים הבינו פעם. הוא מדבר על זמן השואה, לא היום. הוא אומר, לפעמים אתה יכול לראות פרי על העץ, והפרי הזה, אומרים לך, תשמע, אתה יודע מה זה? זה מנגו, זה מנגו. אז כשאתה אוכל את זה, אתה מתחיל ללכת. אין דברים כן. אוקיי, לא טעמתי מנגו בחיים, אני ניגש לעץ, ואני כותב מנגו ירוק, שהוא עדיין לא בשל. קוראים לזה היום בוסר, האמת? אין מילה כזאת בוסר, בוסר זה רק ענבים שלא הבשילו, בהלכה, לשון בוסר, גמרא, בוסר זה ענבים שלא הבשילו. שער פירות אין מילה כזאת בוסר, אבל לקחו את זה לכולם, בואו נשתמש בזה, בוסר. וואו, אמרו מנגו, פו, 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 אני מרסק אותו, אני פוצץ אותו אם אני תופס אותו. שוגע, זה פרי, זה גיהנום זה, זה צריך ברך על זה לא פרי, ברוך דיין האמת. זה מי שאוכל מת במקום. אתה מטורף? מה צועק עליו? מה? מנגו לא היה טעים לך? מה פתאום? בוא תראה. מה טיפש? אתה כתבת אותו בוסר. אתה לא מבין. מסביר הרב, תראה. הרי בפרי, כל מה שצריך להיות בפרי, ימצא בפרי כבר. הכל. כבר מאותו, גם ניצן קטן שהוא התחיל. אבל מה חסר? הוא אומר, עכשיו כל הטעמים שלו מעורבים בצורה לא מסודרת, כי הוא עדיין לא בשל. תן לו לגדול. וואו, אתה פתאום רואה, הוא מקבל צבע. אמרתי לכם, מאמר הרב שח, עליו השלום. למה כל הפירות כשהם לא בשלים על העצם בצבע ירוק? למה? כדי להסתיר אותם בין העלים, כדי שלא תבוא לאכול אותם, כי זה מאוד מזיק, זה רעל. מתי הם מקבלים צבע? שהם בשלים. אז הם בולטים מהעלים, עכשיו תאכל אותם. שתפח שמו לעד. עד שזה לא בשל, הקדום יכול משאיר אותם בצבע ירוק. פילי פלאות. אל תוכל. ילד קטן אומר, האדמו"ר מפיאסצנה, דע לך יש בו הרבה דעת. נראה לך שהוא טיפש. אומר, אבל בדורות הללו הם ממהרים להביא דעת וזה בוסר. אבל זה עתיד להיות מתוק מאוד. תמתין. תבין אותו. נסה להקשיב לו. נסה להיות איתו. אל תילחם בו. אתה תקבל תוצאה הפוכה. רבותיי, אם אני רוצה ללמד את הילד שלי לחיות נכון, אני צריך להסביר לו.